בצל גל עליות המחירים שרק נמשך, ראש הממשלה הסתער השבוע על העגלה בסניף החדש של קרפור וניסה לשדר לציבור תמונה של הוזלה של מאות שקלים בקניות של הישראלים, ועל הדרך גרף קרדיט לא שלו על הבאת הרשת לישראל. קידמנו את הכניסה של התקן האירופי, מה שטוב לאירופה טוב לישראל, וזה אומר שהמחירים צומחים. והנה לא נראה שכניסתה של קרפור מזיזה לחברות הגדולות. אחרי מרד הפסטה, יצרנית אוסם לא מאססת ומעלה מחירים של פסטה, דגני בוקר, גרבר ומטרנה בשיעור של 5%. חברות יצרני ויבואני המזון מנצלים את העובדה שהעייפות הציבורית אחרי שנה שלמה של חרמות צרכנים, בעצם אין כבר כוח למלחמה נוספת. חברת אלקטרה צריכה הסבה את 50 הסניפים של מגה ועינות ביטן שבבעלותה למותג הצרפתי החדש קרפור. ברשת הכניסו 1,000 מוצרים חדשים מהמותג הפרטי, בהם שוקולדים, אורז, כלי גילוח ומיונז. במציאות לא נראה שמדובר במחירים שוברי שוק ונמוכים ממקומות אחרים. נוזל כביסה 2.5 ליטרים מהמותג הפרטי של קרפור עולים 16.90 שקלים. מוצר דומה מהמותג הפרטי של רמי לוי, 3 ליטרים, זול יותר ב10 אגורות. שלישיית שימורי עגבניות מהמותג הפרטי של קרפור תעלה 11.90 שקלים. מוצר דומה מהמותג של שופרסל נמכר באותו מחיר. ובזמן שבקרפור משיקים שמן זית ליטר ב34.90, ברמי לוי נמכר שמן זית קטית מדגם איטליה ליטר ב24.90 שקלים. זה לא שבאו והוסיפו ופתחו עוד 50 סניפים. לקחו סניפים של מגה והסיבו אותם לקרפור. למעשה זה כמעט יהיה אותו גבר בשנון הדרת. זה לא יטפל ביוקר המחיה. שר הכלכלה שלנו, ניר ברקת, רוצה לטפל ביוקר המחיה, שיבטל מיסים, יבטל מחסים ויוריד רגולציה. כדי למשוך למטה את מחירי השוק, בקרפור התחייבו להוזיל לא רק את מותגי הבית שלהם, אלא גם את שאר המוצרים שתחת מגה ועינות ביטן היו מהיקרים בישראל. גם כאן אין בשורה של ממש. בקרפור מרכך פנטן לשיער עולה 19.90 שקלים, מחירים דומים מציעים בשופרסל וביוחננוף, רמי לוי עם המחיר הזול ביותר 17.80 שקלים. בקרפור משחת שיניים מרידול עולה 19.90 שקלים, מחיר דומה גם ביוחננוף, וברמי לוי המחיר הנמוך ביותר 14.30 שקלים. אנחנו יותר זולים לפחות בין 8% ל-10%, ואני מאמין שאם את תבדקי את תגיעי למסקנה כמו שאני מגיע. היי, שלום לכולם, אני עובדיה נמצא כרגע בפריז מול רשת קרפור, אז בואו ניכנס ביחד ונשווה מחירים. ונראה שגם בחול המחירים נמוכים יותר. רשת עגבניות דגם קרפור, שלישייה ב-2.25 יורו. בסניף בפריז המחיר הוא 10 שקלים, ואילו בסניף בישראל הוא גבוה ב2 שקלים. מיונז חברים, 800 גרם, 3.85. בסניף בקרפור 15.50 שקלים, בישראל המחיר כמעט כפול. בסופו של דבר בשוק כל כך ריכוזי כמו ישראל, המדינה הריכוזית יותר ב-OECD, עם 5 מגה מונופולים ושני מונופולים ענקיים ביבוא, בסופו של דבר שיווי המשקל של המחיר תמיד ילך כלפי מעלה, כי האינטרס שלהם תמיד יהיה להרוויח על חשבונו של הציבור. ולכן עד שלא יהיה פה טיפול עומק, טיפול שורש, אני לא רואה לטווח ארוך, זה מה שיהווה את השיפור. היצע המוצרים החדש של קרפור אולי יכניס תחרות מול המותגים הפרטיים, מנכ"ל הרשת קורא לזה רעידת אדמה, אבל עם רמות מחירים דומות ובלי מאבק במונופולים, לא בטוח מה ההשפעה בטווח הארוך.